היי, אני איריס. היום אני רוצה לראות לכם איך להכין זר פרחים מעוצב ומודרני עם פרחים צהובים ולימונים, שאני קוראת לזה fruit and flower design, שזה פרחים עם פירות. מה שצריך לעיצוב הזה זה ככה: מזמרה, סכין, קולף פרדים, חוט ברזל, גומיות, כוס פלסטיק, וזה שקופה, לימונים, נייר סופג, קרש חיתוך, מים פושרים וורדים צהובים. אז בואו נתחיל. עכשיו, קודם ניקח את הוורד, ואני רוצה למדוד את הגובה שנדע ככה איפה בעצם לחתוך את הוורד בהתחלה. אז עדיף שיהיה לנו תמיד קצת יותר ממה שפחות, כי אפשר תמיד לחתוך ואי אפשר להוסיף. הרעיון פה שבעצם הראש של הוורד יהיה בקצה של הווזה. עוד קצת לחתוך, זהו. עכשיו אנחנו רוצים לנקות את כל העלים מהוורדים, וגם ללקות את הוורד עצמו, שיהיה ממש יפה. אוקיי, אחד מוכן. מוכן. יופי. מצוין. מצוין. כי אנחנו לא רוצים שיהיה חום. אם אנחנו רוצים לתת את זה גם למתנה, או בכלל שיהיה לנו על השולחן לאירוע, צריך להיות הכי יפה בעולם. אז בואו, עכשיו אנחנו נתחיל בעצם לעשות זר מהפרחים, שיהיה לנו אותם מוכן. אז מה שאני עושה, אני מתחילה עם שתיים. אני רוצה שהם יהיו באותו גובה. ואני מתחילה ומוסיפה. מסובבת ומוסיפה. כל הזמן שיהיה באותו גובה. מוסיפה ומסובבת. מחזיקה לא יותר מדי חזק, כי אני רוצה שברור שהגיבול לא פתאום יישבר לי באמצע. מסובבת, אני רוצה פשוט שיהיה באותו גובה. משהו כזה, ו... עוד טיפה, תמיד אפשר גם להוסיף. אחר כך בגלל שאני אכניס את זה לבאז, אפשר להוסיף עוד ורדים אם חסר. זהו. עכשיו אפשר לחזק את זה או עם חוט ברזל או עם גומיה. נסדר את זה רק טיפה שכולם יהיו באותו גובה. זהו. עכשיו אני מעדיפה בזה חוט ברזל. צריך קצת לחתוך, שמספיק לסובב את זה מסביב הוורדים. עכשיו, שפחות יהיה באותו גובה, אני רוצה לחתוך קצת את הגיבול. זהו. עכשיו נניח את זה בצד. לחתוך את הלימונים. אני רוצה לחתוך את הלימונים רבע סנטים, העיקר שלא יהיה יותר מדי עבה ולא יותר מדי דק. הרעיון הוא שאנחנו מכניסים את הכוס, הפרחים יהיו בתוך הכוס והלימונים יהיו מסביב הכוס. הרעיון שבעצם הלימונים לא יתערבבו עם המים, ואז הוורדים יכולים לחיות קצת יותר זמן. נראה לי שנצטרך משהו כמו 2 או 3 לימונים. אפשר גם לחתוך את החתיכות, אם צריך, אולי לחצי. זהו, יש לנו מספיק. עכשיו אני גם רוצה לספוג את הלימון, שלא יהיה לנו מיץ. אז בואו נספוג את זה קצת. מצוין. עכשיו אפשר גם לעשות את הסידור הזה עם תפוזים, כל מיני פירות, ואני גם אוהבת להשתמש באותו צבע. בגלל זה גם היום בחרתי בוורדים הצהובים, כי אנחנו משתמשים בלימונים. עכשיו נכניס מים פושרים לכוס. משהו כמו חצי דרך, 3/4. ומחזיקים את הכוס תוך כדי ששמים את הלימונים. אז אני מתחילה לשים את הלימונים בכל הצדדים. אני כל הזמן בודקת שזה יהיה ישר. אם צריך קצת עזרה, אז אני עושה את זה עם הסכין, ולא משנה אם זה אחד על השני, זה גם בסדר. העיקר שלא יראו את הכוס. כל הרעיון שלא יראו את הכוס. עכשיו אני חותכת גם כמה חתיכות לחצי. אני פשוט רוצה להעמיס פה את הלימונים, שיראה גם יפה, מעוצב ופרש. אני רוצה לאכול את הלימונים. ריח כזה מרענן, לעבוד בכלל עם פרחים ופירות ביחד, נהדר. מצוין. עוד קצת. סיימנו לשים את הלימונים, עכשיו אנחנו מוכנים לשים את הוורדים בתוך הכוס פלסטיק. בסדר, עכשיו... זהו. כמו שאתם רואים, זה כבר פחות או יותר מוכן. מה שיכול להיות שאני ארצה לעשות זה אולי אפילו להוציא עכשיו את ה... חוט ברזל, יהיה לי יותר קל בעצם לעבוד עם הפרחים בתוך הכוס. אז הוורדים גם יפלו קצת יותר כזה בטבעי.
עכשיו, יכול להיות שנצטרך לחתוך כמה, או יכול להיות שנצטרך להוסיף כמה, ואני כל הזמן מסובבת את הווזה, לבדוק שהכל טוב. כן, אני רוצה להוסיף עוד אחד כאן, ונוסיף אולי עוד איזה אחד או שתיים. אפשר להכניס את זה ככה בזווית, כי אני בעצם רוצה שיהיה הכל עגול כזה. עכשיו, סידור כזה נורא נורא יפה לשים על שולחן, כי זה נורא מתאים שיושבים, זה לא מסתיר את האנשים שמדברים. אז לשים כזה שלושה בשולחן לאירוע, למתנה, ממש יפה. איזה זר מדליק יצא לנו? ורודים צהובים, לימונים, ואז השקופה. עכשיו, אפשר לעשות סידור כזה, פשוט מאוד עם מוצרים שונים, למשל, פרחים בצבע שונה, ורוד, לבן, לא משנה איזה צבע, וגם אביזרים שונים, למשל, ממתקים, פירות, ירקות. העיקר שאתם משתמשים באותו טכניקה, זאת אומרת, הכוס בפנים שמחזיק את המים עם הפרחים, והמוצרים בחוץ. מקווה שנהנתם, תצטרפו אליי לתוכניות הבאות. להתראות.